Não, mas também eu. ספרו בקצרה כל אחד על המוצר ועל החברה. נילסן זה החברה הכי גדולה בעולם למחקרי שוק, בעולמות של המדיה. הקבוצה שלנו בתוך נילסן העולמית נקראת נילסן ספורט. המוצר של נילסן ספורט בעצם יושב על הטכנולוגיה של חברת סטארט-אפ ישראלית שנקראת ויברנד, והטכנולוגיה שלנו בעצם יודעת לזהות עשרות אלפי מותגים ומשחקי ספורט ואת המיקומים שלהם. מדהים. יד שתיים נוסדה ב-2005, בעצם חברת הלוחות הגדולה בארץ. מונה כיום צוותי פול סטאק, דב-אופס, QA, סייבר, CRM, IT, ואחראית בעצם על כל תשתיות מערכות המידע של החברה. אנחנו, כשהתחלנו את המסע שלנו, בעצם חיפשנו גב טכנולוגי חזק שכל התשתיות שלנו בעצם ירוצו עליו, וכמובן ש-AWS הם מובילים בתחום. חיפשנו צוות שייתן לנו תמיכה 24/7, אם חלילה קורה איזה בעיות פרודקשן ואחרות, וגם אחד הדברים החשובים לנו היה שיהיה גם צוות תמיכה מקומי, ישראלי, ובאמת יש פה צוות מאוד חזק שאנחנו עובדים מאוד מאוד קרוב. סך הכל הייתי מגדיר את זה כהצלחה גדולה. השוק היום דורש ממך להגיב לשינויים בצורה מאוד מהירה. בין אם זה דרישות עסקיות שעולות מהשטח, אבל זה לא רק בא מהכיוון העסקי, זה גם מגיע בכלל ממחלקת הפיתוח. מחלקת הפיתוח לפעמים צריכה לעשות אינטגרציה עם חברות צד שלישי, ולכן האינטגרציה בזה שאתה נמצא ב-AWS מאפשרת לך לעשות תהליך הטמעה מהיר יותר, ובכלל לתת מענה לכל מיני דברים, כמו למשל אבטחת מידע. דברים כמו מתקפות DDoS, אירועי כופרה, העתקות וסריקות, לכל הדברים האלה יש פתרונות בענן של AWS, וזה בכלל מאפשר לנו להגיב לאירועים האלה מהר. איך בעצם השימוש בענן עזר למוצר שלך? התקלתם אותנו עם שאלות שלא היו. תראה, מחלקת התשתיות צריכה להיות ברמה מאוד גבוהה כדי להגיב לדרישות שעולות מהשטח. זה יכולות להיות דרישות עסקיות, זה יכול להיות אירועים חד פעמיים כמו למשל הגברת טראפיק מסיבה כזו או אחרת. כל הסיבות האלה בעצם נותנות לנו את הדרך הנכונה להגיע ל-AWS. המהירות, היעילות, האפקטיביות, הידע, הניסיון של האנשים ובעצם התגובתיות לאירועים או לשגרה של פיתוח ודרישות עסקיות. אז זה נותן לנו את החופש ואת היכולת להתקדם מהר, לפתח מהר, להגיע לשוק מהר, ואנחנו עושים הרבה מאוד יחסית לכמות העובדים שיש, ובאמת זה לא פתרונות הענן, זה לא פתרונות מנג', זה לא היה ניתן לעשות. סטינגס הרימו כאן. לאן אנחנו מסתכלים? אני חושב שדבר אחד שאנחנו ראינו, שממש עוזר לנו להגיע ליעדים, זה באמת הצוות הישראלי שנמצא כאן ב-AWS. מאוד חשוב שהוא מכיר את המנטליות ואיך לעבוד עם ישראלים, וההתאמה הזאת של המנטליות באמת מאפשרת לצוותים לעבוד ביחד. אנחנו עובדים באופן שוטף ממש כל יום עם AWS, עם הצוותים, ואנחנו עושים פרויקטים משותפים. אני חושב שבסופו של דבר זה בעיקר האנשים. הצלחה משותפת. כן, לגמרי. שאלה אחרונה, לא? AWS עומדת לפתוח ריג'ן בישראל. מה דעתכם על זה? קודם כל זה מראה על העוצמה גם של ישראל וגם של התעשייה המקומית. אני מקווה שזה סנונית ראשונה מהשקעות נוספות על תשתיות שיהיו פה בארץ, גם של אמזון, אולי גם של ענקיות טכנולוגיה נוספות. וזה כמובן יכול לעזור לנו בפיתוח וגם ללקוחות לקבל דליברי יותר מהר. יהיה מעניין לראות איך זה יתפתח. קודם כל זה חדשות נפלאות, אני חושב. יד שתיים, השוק שלה הוא לאומי, הוא לא בינלאומי, היא חברה שלא יצאת החוצה מעבר לגבולות ישראל, וזה כאילו קצת מוזר שהטראפיק שלה הולך עד אירופה, לחוות שרתים שם של AWS, וחוזר חזרה. כשהריג'ן כאן יקום, מן הסתם אנחנו נעביר את כל התשתיות לכאן, ואז אנחנו נשפר אפילו במיליסקנדס האלה. ובהסתכלות ופרספקטיבה קצת רחבה יותר, זה ש-AWS הולכת להקים כאן דאטה סנטרים, זה יכניס הרבה ידע, הרבה ניסיון לכל התחום הזה שנקרא תשתיות ענן, ועכשיו זה יהיה מקומי, וזה גם ייתן מענה לכל המזרח התיכון, אני מניח, אם התחזיות שלהם יתגשמו, ובדרך כלל התחזיות של אמזון ו-AWS מתגשמות. חברים, איך היה? נחמד.